שלום, שמי יוסי עזרי, אני בן 76, נולדתי בחיפה, ההורים שלי נולדו בחיפה, ככה שאני מעורה בעיר הרבה מאוד שנים. כאשר שמעתי על הפרויקט במערב חיפה, רצתי להירשם כדי לרכוש דירה מאלמוג. בגיל שלנו אנחנו צריכים דירה שתהיה נוחה מהחנייה לעלות במעלית לדירה. ראיתי את המפרט הטכני העשיר שאלמוג נתן, למשל ריצוף 80 על 80, אסלות תלויות, תריסים חשמליים, מרפסת גדולה שקיבלתי. ומה הכי חשוב היה? המחיר. המחיר היה ממש מחיר שהוא היה כדאי באותה תקופה, והוא כדאי היום עוד יותר. לקראת אמצע מאי קיבלתי הודעה שהדירה שלי מוכנה לכניסה. נכנסנו לדירה וקיבלנו, וואו, הדירה שלנו משקיפה לים, ואנחנו גרים שם באושר ואושר כבר 4 חודשים, ונהנים מכל רגע. הצוות של אלמוג הוא צוות נהדר, הוא צוות שבא לקראת הלקוח, הוא צוות שרוצה לעזור, לא כדי לצאת כדי חובה, אלא אכפת לו מכל דבר הכי קטן, וזה מה שחשוב לי. אני ממליץ לכל ידידיי, לכל מי ששומע אותי, להתקשר ולרכוש דירה מאלמוג, כי אלמוג זה פירמה.